מי שרגיל לקרוא בספר תהילים, ב-150 המזמורים, ידוע שהוא יכול לשבור את כל מה שמתגבר עליו יצרו, ובטוח הוא שממתיק עליו דינו. אדם קורא ספר תהילים, יכול לשלוח עכשיו יצר הרע, מפתח ספר תהילים, בטוח ב-100% אומר את התורה, ספר תהילים שעובר את היצר הרע שלך. עכשיו יש לך יצר הרע, אתה הולך לראות עכשיו איזה משהו לא צנוע, חס שלום, אתה הולך למקום לא צנוע, קח ספר תהילים, תתחיל לקרוא אותו. ישבר לך יצר הרע. יעברו ממך הדינים הקשים. שמגנו על ישראל, מגן על בני ביתו ועל עמו, עד שבזכותו מביא שפע, ברכות והצלחות על עם ישראל, ומקרב הגאולה על ידו. זה ספר תהילים. אומרת הגמרא, אם יהיה ספר בעם ישראל, תראו מה זה הבטחה של רבותינו לפני 2000 שנה. אם יהיה ספר בעם ישראל, שלא ימוש מידי בני אדם, בני העם, יהיה זה תהילות ותשבחות של דוד המלך עליו השלום. אתה היום נכנס לאיזה אוטו של מישהו חילוני, אתה אומר לו, בוא ניכנס היום, זה יום שני, שחרית, ספר תורה נפתח. הוא אומר לך, איזה ספר תורה? אני לא יודע מה זה ספר, עזוב אותי ספר תורה. בוא, עולים ספר תורה, יום שני היום, שני, חמישי, שבת. עכשיו, פותחים את היכל, שחרית, בוא, ספר תורה, אתה יודע, עזוב אותי ספר תורה, אומר לך. תגיד לי, אתה מה, אתה יהודי? אתה, ברור שאני יהודי, יש לי תהילים. כך כל יהודי כמעט, יש לו תהילים, יש לו תהילים בבית. אין לו סידור. אין לו ספר תורה. לא בטוח שיש לו תפילין. אבל תמצא כמעט כל יהודי יש לו תהילים. תלך לבית חולים. לא תמצא משניות, לא גמרות, לא בבא מציע, לא בבא קמה. שום דבר, אולי בבא חרת. תמצא שם כמה בבות. אבל ספר אחד בטוח תמצא שם, אומרת הגמרא. אתה תמצא שם תהילים. למה? דוד המלך ישב ובכה עליו. דוד המלך הזיל עליו דמעות. איזה דמעות? דמעות של אהבה ותשובה להשם. אומרת הגמרא, ביאת משיח צדקנו. עם ישראל יהיה, תהיה לו יד חזקה בספר הזה. אם יש ספר שלא יעזוב אותו, לעולם זה ספר תהילים. ספר הקדוש ביותר לקדוש ברוך הוא. אז זוכה לומר תהילים בקביעות, אומרת הגמרא, יוצא דוד המלך לקראתו לאחר מיטתו. מי שזוכה להחזיק ספר תהילים ביד, זוכה לקרוא מהספר הזה הקדוש תהילים, אומרת הגמרא, יוצא אליו דוד המלך, דוד המלך יוצא אליו ומקבל את פניו.